הצ'ארד ספורט יום שני, שמיני ביוני, מכבי חיפה והפועל חיפה נפרדו אתמול בשוויון 2-2 בדרבי החיפאי, וסמי עופר בחיפה, כאשר הפועל חיפה משווה את התוצאות בפנדל בסוף המשחק. במשחק נוסף אתמול שהיה בליגת העל נס ציונה, ניצחה 1-0 את קבוצת מכבי נתניה. היום בליגת העל התמודדו בית"ר ירושלים מול מכבי תל אביב. כדורגל בשבת בני יהודה, הפיסה 5-0 את קבוצת הפועל חדרה. הפועל באר שבע והפועל תל אביב נפרדו בשוויון 0-0. כפר סבא, קבוצת הפועל כפר סבא, ניצחה 2-0 את קבוצת הפועל רעננה. קריית שמונה, ניצחה 3-0 את קבוצת מועדון ספורט אשדוד. וזאת תחתית ליגת העל, כאשר שתי האחרונות בטבלה בסיום העונה ירדו לליגה השנייה, לליגה הלאומית, קריית שמונה, מקום 12, 25 נקודות, במקום ה-13, נט ציונה, 25 נקודות, אחרונה סוגרת הטבלה, מקום אחרון, מקום 14, הפועל רעננה, 16 נקודות. כדורגל, חצאי גמר גביע המדינה בכדורגל, מחר בינתניה, הפועל תל אביב מול מכבי פתח תקווה. ביום רביעי, בינתניה, במשחק חצי גמר גביע המדינה, השני בכדורגל, התמודדו בני יהודה מול הפועל באר שבע. עד כאן חדשות ספורט, המון בריאות, בשירות טובות לכולם ולתראות.